עזבתי. כפרה עליה, תראו אותה, הפשילה שרבולים ברגליים. אוי, אני דופקת חלקה, אני מתעלפת מצחוק. מעטי, כפרה על העיניים שלי. באו לי לחוף הים. אבל עם הנעליים האלה הוא עובד כל הזמן. איזה עובדים, יא אללה שלנו. יוסי, מה זה? בחייאת יוסי. איך? אוקיי. כל הכבוד לבוס שלנו. איזה יוזמה. ישמור. שכפרה עליכם. אני לא רוצה לעבוד יותר פסח פה. אתה תעבוד מול... שום נקיות אני לא עושה. אתה תעבוד ברז ביניהם, אתה תעבוד. אתה דור ראשון מתוך 3 שעובדים בארון. יש שיניים של ירושלים. כפרה. למה יא זבל? למה על המכנס החדש שלו בג'ינס? זה? תראה מה עושה לג'ינס החדש. תראה מה עשה לג'ינס החדש. אני מאוד מצחצח עם זה בבוקר שיניים. תראה את הפלטה. תאמין לי, הדתיים עליה שנים. אני קצת מצונן, אז אם אני אשמע קצת... דוד עם נשיקה. לאה, אני מאוד אוהב אותה. גם אני. יש לי? בוא נראה. אנחנו לא יש לי, לא יודע שזה יהיה בפייסבוק, המשהו כזה. זה יעלה, חופשי זה עולה. אתה מה קוראים? זה עלייה חופנונה. רק אני לא מופיעה סתם. גם אני מופיעה. אני זאת שמעבירה ביקורת. אני הביקורתית. כן. מאלה. מה זה? למה החמגזית הזאת? עושים על האש. למה זה? אבל לך אין מקום פתוח, אני לא הולך למות פה, אני אומר לכם. בוא'נה, תזיז את זה מהמנורה. לא מקבלת אותך, תביא לי סימן רוצים מפה קודם. מה, אני שם לך את זה שמה, שימלאו לך. למה צריכה להכשיר את זה? מה שהם עלו לי. מה איפה לשים לך את זה? מה? אפשר להוריד לי גם? אפשר להוריד את זה? שלא יגידו שבנים לא יודעים לעבוד. אם רוצים אין זו אגדה. מבריק, חבל על הזמן, איך זה מבריק. אתה מסכים שזה יעלה לפייסבוק? רק מה? הילה, תביא לי דייט ספרייט. מה? בסדר, בטיפול אחד על השני.